ערב טוב לכולם, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו מיכאל אנקרמן, שלום לך מיכאל, תמיד כיף לראות אותך. אנחנו כאן בתוכנית אקטואליה יהודית עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו בהר של העיר צפת. א', מה שלום הרב? ברוך השם. מרגישים טוב? ברוך השם, אנחנו באלול, מתקרבים לתקיעת השופר הגדול. אוטוטו. בטח, אנחנו, אני חושב שכבר שומעים. כאילו האשכנזים עומדים להתחיל סליחות הרב. כן, אבל אתה כבר חודש שלם שומעים תקיעת שופר. כן. וכל תקיעת שופר שלנו פה למטה, היא הד לשופר הגדול של מעלה, של קיבוץ גלויות, של שחרור משעבוד, חירותנו. של תיקון מערכת המשפט. של תיקון מערכת המשפט, של ירושלים, השתחוו להשם בהר הקודש בירושלים. והתקיעת שופר של ראש השנה זה העניין. המלאכת הקדוש ברוך הוא. זה קיבוץ, זה מתחיל מקיבוץ גלויות. אז הרב, אם זה כל כך חשוב, בהמשך התוכנית אני אשמח שהרב יגיד לי למה, שבגלל החשש של טלטול של שופר, אנחנו מוותרים על יום של תקיעות בראש השנה. בכלל לא מוותרים. מה זה לא מוותרים? בשבת יהיה תקיעות שופר? ודאי. לגמרי. איפה? שופר הגדול. אוקיי. אבל בשבת... אנחנו צריכים להקשיב טוב בשביל לשמוע אותו. בדיוק. לא, ביום חול אתה שומע את השופר הגדול דרך השופר הקטן. אבל בשבת יש לך את האפשרות לשמוע את השופר הגדול גם בלי... מה שנקרא בלב, באוזני הלב, בנשמה. בסוף זה העיקר, אתה שומע את השופר של הקדוש ברוך הוא. צריך בעצם לעמוד בבית הכנסת בראש השנה שהוא שבת, ולעשות רגע של דממה. לכן אתה קורא את כל פסוקי השופרות, אתה קורא את כל פסוקי הזיכרונות, אתה קורא אותם. למנצח למנקוח לזמור? בדיוק. לא אגרה, אבל כן. לא, אבל יש תפילה מיוחדת שאתה בנשחי. נו. איך אתה מקשיב לשופר הגדול? וואה. טוב, צריך לקחת אותו מערב. לא אמן לי, זה מה נשאר. אבל הרב, אם אנחנו מדברים על ראש השנה, והוא יום הדין ויום המשפט. ויום הארת הפנים. יום הארת הפנים, ויום המלאכת הקדוש ברוך הוא. אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך יהלכון, זה יום הארת הפנים. או היום שבו השם משפיע חיים לעולם, זוכרנו לחיים. אמן. האמת היא ששנים, שנים, שנים אמרו לנו, שמע, אתה בגיל ורעדה, בחיל ורעדה, אתה צריך להיכנס לראש השנה. בשמחה. וברוך השם, השנים הרב מחדיר בנו שנכנסים לזה מתוך שמחה, כי אבא שלך הוא השופט. בטח, ונהיה לראש ולא לזנב. בדיוק. להיכנס לא כחגבים. ושנה הבאה, אחי. נו. בעזרת השם יתברך. אמן. כל ההפגנות בקפלן וזה וזה. נו. יהיה יותר טוב. מה, הפגנות גדולות יותר? יותר טוב לעם ישראל. עוד שנה. נצמח מזה דברים יותר טובים. אמן. בינתיים בוא ננסה להבין את מה שקורה שם בהפגנות האלה, אהוב. אז אני רוצה להשמעות אותך. נו. למאמר מדהים שכתב אותו רוסו בעולם קטן. יוסף רוסו, כן. כן. עורך של עולם קטן. בוא נעלה אותו, אהוב. יאללה. שנייה, שנייה. יוסף רוסו, אתה איתנו? שלום, שלום. שלום עליכם. שלום. או במקרה אנחנו דיברנו על הכתבה שלך ואתה נמצא בזה, איזה יופי. מדהים, מדהים. איזה מקרים קוראים הרב שמואל אליהו. רבי יוסף היקר, אנשים שרואים את ההפגנות לפעמים מתבלבלים, אז אם אדם מאמין, אז הוא יודע שאלוקים לא עושה חצי עבודה. הוא לא מתייאש באמצע הדרך. כתוב, ואנוכי אשביר ולא הוליד אמר השם, ואנוכי המוליד ועצרתי אמר אלוהיך. אנחנו בשלב של בירור, מאוד משמעותי, לא רק להם, לחילונים, למפגינים יש בירור, אלא גם לנו יש בירור בתפקידנו. כן, ממש. אבל הבאת שם כמה רעיונות מאוד מעניינים, במקום שאני אגיד אותם בכלי שני, תגיד אותם אתה בכלי ראשון. כן, קודם כל האמת שברוך השם באמת המאמר הזה צריך להגיד. אפשר להתחיל בזה שאנחנו רוצים להגיד לך תודה על האלון הזה שקוראים לו עולם קטן, שמפיץ כל כך הרבה טוב. במשך הרבה שנים. במשך הרבה שנים. הרב יודע איפה האלון הזה התחיל? לא, תספר לי. יוסף רוסו, אתה רוצה לספר לרב שמואל איפה האלון הזה התחיל? נכון, נכון. אין ספק, יש הרבה קרדיט ל-OU. התחיל במשרדים של ה-OU, הרב. עם מאיר שוורץ בזמנו. לא
באמת. כן, אבל אתם לקחתם את זה אלפי רמות קדימה. אז ברוך השם, באמת זה סייעתא דשמיא. זה באמת סייעתא דשמיא, ברכת השם כל שבוע מחדש. אני הייתי בכיף לוקח קרדיט, אבל אנחנו, אני רואה כל הזמן שמה שאנחנו מתכננים זה אחד, זה יוצא משהו אחר לגמרי, זה ממש ברוך השם סייעתא דשמיא. לגמרי. כן, עכשיו, עכשיו חזרה לכתבה. כן, אז האמת שגם המאמר הזה, זה כיף שאתם נותנים לי קרדיט, אבל תכלס, באמת זה מאמר המערכת שלנו, שמבוסס בעצם על שני אנשים חכמים, אחד מהם זה עורך דין אילן ציון, שמדבר הרבה מאוד, עוד לפני בעצם הסיפור הגדול של פרופסור מתיאס דסמט, שהוא חוקר בלגי רציני, שבעצם בעיקר מדבר על התהליכים שקרו בארצות הברית, אז קודם כל צריך, יש החלק הראשון בכלל מדבר על, על בעצם מה ש... אנחנו לא כל מה מדברים, כאילו, המערכת המשפט, אנחנו מדברים על, על המהפכה, על, על הרפורמה, שהיא בעצם הטריגר לכל הבלגן הזה. אז קודם כל, אנחנו, אני חושב שלאט לאט אנשים מבינים שזה לא האירוע. אני לא חושב שהיום יש איזשהו סרטון או נאום של, בהפגנות של השמאל, שמדברים, כמעט ולא מדברים כבר על, על הרפורמה המשפטית. כולם מבינים שיש פה אירוע שהוא אירוע מאוד מאוד עקרוני, יסודי, תשתיתי בכלל, שעוסק בזהות היהודית של המדינה. עכשיו, עורך דין אילן ציון חידד לאיפה הדבר הזה בעצם הולך, הצעדים הם, אנחנו קודם חושבים, אוקיי, עילת הסבירות, נתניהו, נבצרות, האמת שמה שהוא מתאר, זה בעצם שאנחנו, אם בית המשפט עכשיו ממשיך וסופח אליו בכל התהליך הזה עוד כוחות, זאת אומרת, עכשיו זה לא משנה בעצם מה הוא יפסוק על עילת הסבירות, זה לא משנה. מה שאנחנו בסאבטקסט הולכים וקולטים, מי בעצם זה שהולך לקבל את ההחלטה הגדולה באמת, עוד מעט נגיד, מה ההחלטה המטלטלת הגדולה באמת, שאליה אנחנו פונים, כי אנחנו יודעים הרי כל הזמן שהוויכוח הוא, על זהות, הזהות היהודית של המדינה. עכשיו, אנחנו כאנשים אידיאולוגים, כן, טוב. אני אומר, אנחנו כאנשים אידיאולוגים חושבים שכשאנחנו מדברים על זה, כשאנחנו מדברים על מדינה יהודית, אז אנחנו אומרים, וואלה, בעזרת השם, צביון של שבת, וכו', אבל זה בכלל, אנחנו, אם הולכים עוד אחורה, מה זה בעצם מדינה יהודית? מדינה יהודית, אנחנו לא אוהבים, זה כאילו המקום הלא, לא אידיאולוגי שלה, אבל מדינה יהודית זה בעצם המדינה שבה נמצאים יהודים, כן? זאת אומרת, היא מדינה שמפלה יהודים, כן? היא אומרת, אני בהגדרה, קודם כל, מכניסה לפה יהודים. עכשיו, אומר אילן ציון, חברים, אתם, והוא בנדל, אגב, הוא לא דתי, הוא ממש לא, אין לו שום קשר לימין, שום דבר, הוא אומר, אתם לא מבינים לאיפה האירוע הזה הולך, האירוע הזה הולך לקראת, זה כבר היה לפני 11 שנים כבר דיון אחד כזה, בבגעת, שבעצם על זכות השיבה, אומר אילן ציון, אתם, בגץ, כל המטרה שלו, כל הסיפור בסופו של דבר הולך לקראת זה, שבסופו של דבר המדינה היהודית תתפרק, לא רק מהזהות שלה, אלא בעצם היכולת שלה, מהלגיטימציה שלה להגיד, חברים, אין ערבים שחוזרים לפה, אלא בעצם, ולא אף דווקא רק יהודים עולים לפה, הסיפור הזה של חוק הנכד הוא כסף קטן, כן? הרי כי מבחינת העולם הרעיוני שבו נמצא בית המשפט, אין בעצם לגיטימציה לחוסר, אנחנו מבינים שהשוויון גובר על היהדות, אז זאת אומרת, אנחנו עכשיו עושים מבחינה משפטית היום אירוע לא מוסרי, מבחינה משפטית, אין לגיטימציה מוסרית להגיד, רק יהודים נמצאים פה. רבי יוסף, עכשיו, רבי יוסף, את מה שאתה אומר, אפשר לומר את זה בצורה פשוטה, כל אחד יכול להסתכל ולעקוב אחרי הפסיקות של בית המשפט, שקורא לעצמו עליון. אנחנו רואים שבאופן שיטתי, הוא נותן לגיטימציה לערבים, וזכויות יצר מבחינת הפסיקות שלו, בלי שום פרופורציה לאיך משהו מתייחס ליהודים. אתה רואה כן. שהוא מתאמץ בכל כוחו לאפשר למסתננים להיכנס לפה, ומבטל, לא חושב שהיה חוק שבו בית המשפט ביטל חוקים של הכנסת פעם אחר פעם אחר פעם, כמו בחוק המסתננים, שהוא בא לומר למדינה, אין לכם שום זכות להגביל את הכניסה של האריתראים לארץ,
וכמה כסף, וכמה, הרי זה לא יאומן, מושקע כל כך הרבה כסף, וכל כך הרבה מאמץ, בשביל לאפשר לאנשים האלה להיכנס לארץ, למרות שאנחנו יודעים שהם מביאים איתם פשיעה, והם מביאים איתם תרבות שונה וזרה ומסוכנת. כן. והיא פוגעת באנשים, והם בכוח מנסים להכניס אותם לארץ, כדי לומר, זאת לא מדינה יהודית. זה בית המשפט העליון. בית המשפט העליון, עכשיו, מה המשמעות של זה? בעצם אותו מפגין שמאל ממוצע, הוא משוכנע שהוא מדבר, יופי, שוויון, חוק אזרחות, או מדינת כל אזרחיה, זה נשמע לו בסדר. אבל הוא לא מבין שהמשמעות זה בעצם שזמן קצר, יבוטל לתיקון, הוראת שעה של חוק האזרחות, מה שנקרא, ואז בעצם רשמי, הערבים והגויים ישתפו לא רק את, כן, את הגליל כמו שאנחנו נמצאים בו עכשיו, אלא מדינת ישראל תהיה יעד הגירה, אטרקטיבי, בתוך המזרח התיכון. מה שנשאר פה עכשיו, אנחנו הופכים להיות פה מיעוט, עכשיו זה בפעם הראשונה יקרה, בלי גלות, בלי גלות. והדבר, עכשיו אתה שואל את עצמך, ופה מגיע בעצם פרופסור מתיאס דסמט, שאתה מנסה להבין איך יכול להיות שבעצם המפגין שבחוץ, מה הוא לא רואה את זה? או השופטי בגץ, מה הם באמת, מה הם רשעים שהם רוצים להכניס, הם נותנים יד שיהיה פה, שהמדינה היהודית תימחק חלילה, זה הרי לא נורמלי. אבל זה אידיאל שלהם. כן, אבל זה אידיאל. זהו, בדיוק, זאת השאלה. הם לא זוכרים 80 שנה אחורה? לא, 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 זה מה שדיברנו אז עם הרב לוינשטיין, אתה זוכר? כן. הוא אמר שמאז מלחמת העולם השנייה, הדגל של כל הפרוגרסיבים, כולם אותו דבר, אין זהות דתית, אין זהות לאומית, זה מה שהביא את כל הצורות במלחמת העולם השנייה, ולכן אנחנו... וככה לא יהיו מלחמות ולא יהיו איזה... הכל יהיה... כן, אבל הרב, השאלה הגדולה היא, הרי היינו בסרט הזה, זאת אומרת, אנשים חכמים, הם מכירים ויודעים מה, הרי זה לא איזה תיאוריה חדשה, הרצון הזה להתבולל, וככה אנחנו נוריד מעצמנו את העול היהודי, ויאללה, והכל יהיה בסדר, הרי את הדמיון הזה לפני 80 שנה, ניסינו, אז אתה מנסה להבין איך אנשים חכמים שזה צרוב להם באור, בהיסטוריה של ההורים שלהם, איך הם לא קולטים שיש פה רגרסיה למקום מפחיד? זאת השאלה. כנראה שהם לא כולם כאלה חכמים. אז יפה, אז אני אגיד לך מה אומר פה. או שניציון לא חדור אצלם. אז תשמע מה הפרופסור אומר, הפרופסור מתיאס דסמט, שוב, אני אומר אותם, זה הבן אדם מתאיס, הוא בכלל מדבר על תהליכים שקורים בארצות הברית. הוא אומר בדיוק הפוך. הוא אומר... הם יותר מדי חכמים, תקשיב איזה מטורף. התהליך שהוא מדבר עליו, זה בעצם מה שהוא קורא לו, הסחף, זה היווצרות סחף של המון, שזה בעצם תהליכים שקרו גם בגרמניה הנאצית, וגם ברוסיה, וגם לפני זה גם בצד המחשפות, כמה וכמה מקומות בהיסטוריה, הוא תהליך, תשים לב שזה מדהים, שהוא מאפיין מי שהכי פגיע לתהליך הזה להסתחף בהמון, היית חושב שזה העמך הפשוט, לא. דווקא אנשים שיש להם רציונליות יתר, מה שנקרא, ככה הוא אומר, זה המילים שלו. יש להם, הם לוקים, זאת אומרת, הוא אומר כזה דבר, זה אנשים שהתרגלו, שהעולם האינטלקטואלי שלהם הוא זה שבעצם נותן מזור ותשובה לכל מה שקורה בעולם, בסופו של דבר, הם עוברים תהליך שהוא, זה פשוט מטורף. הוא אומר, בעצם מה קורה? האנשים האלה עוברים תהליך של התרוקנות ממשמעות, ככה הוא אומר. זאת אומרת, בעצם החברה נאבקת באופן קשה על מציאת משמעות לחיים, בגלל שהתהליך הזה של הרציונליות והנסיבתיות באופן קיצוני, היא בעצם לא נותנת שום מקום לחשיבה שהיא מעבר לרציונל, הם מפתחים לפי מה שהוא טוען במחקר שלו, מצוקה פנימית גדולה, שהם לא מודעים למצוקה, זה מוביל בעצם, לכמו שאמרתי לך, כן, חיפוש בצורה נואשת, אחרי משמעות בחיים, ואז מגיע, שים לב, לשלב השלישי, שמגיע לפני היצירה של... לפני שאתה רץ לשלב השלישי, אז לכאורה זה מה שקרה, רגע, לא יודע אם זה מותר לומר מה שאני רוצה לומר, אבל זה מה שקרה בגרמניה הנאצית, לפני עליית היטלר. בדיוק. המדינה הכי... מה? להבדיל. להבדיל. אתה יכול, בשביל שלא יצקו עליך הרב, אז אתה יכול להגיד שזה הפרופסור אמר. הפרופסור אמר, לא יאיר גולן, לא אני אמרתי. אבל הרעיון לבוא ולומר, אנשים חכמים,
שפתאום עומדים לפני שוקות שבורה, הם בדיוק. הופכים להיות הכי קנאים. הם מאבדים את היכולת, מדיעים בצורה קיצונית, אבל לא סתם קיצונית, מסוכנת, מסוכנת, זאת אומרת... אבל אנשים שנלחמו למען המדינה, הקריבו את החיים שלהם, איבדו חברים, איבדו בני משפחה, הכל בשביל המדינה הזאת. אבל אתה מכיר מה אומר הרב קוק על זה? אתה מכיר את האגרת הידיעה שזה הופך עם בהיעדר משמעות, זה הופך לכוח משחית, בדיוק הנקודה. זה בדיוק המילים שפה שמתאר הפרופסור הזה, מה שהרב קוק צפה. כשיש היעדר מהחיבור לעולם של המשמעות, של המעבר, הדבר הזה הופך להיות מפחיד, מפחיד. אחר כך הוא בכלל מדבר על זה, דרך אגב, שבעצם הדרך היחידה של העולם לחסן את עצמו, של האנושות לחסן את עצמו מפני התופעות של העדר, ולהתרגל לחשוב בצורה לא רק רציונלית, אלא הוא כלומר אומר, אני עדיין לא בן אדם מאמין, אבל אני מבין היום לפי המחקר שלי, שזה הדרך היחידה לחסן את האנושות מפני הסחף. זאת אומרת, כל עוד האנושות היא נהדרת אמונה, היא בתהליך מאוד מסוכן, ואנחנו רואים את זה היסטורית, רואים את זה היסטורית, לאיפה הדברים האלה מגיעים? זה מטורף. אבל תשמע, לא סיימנו את כל משהו מתאר, זה לא נורמלי. אבל להביא דוגמה למה שאתה אומר, זה דוגמה של קאט. אני לא יודע אם מישהו פה בקהל, המאזינים, נתקל פעם בקאט, אבל במסגרת עבודתי נתקלתי כמה פעמים בקטות. אנשים חושבים שאנשים טיפשים נמצאים בקט. זה ממש לא נכון. אנשים נכון, בדיוק. אנשים מאוד חכמים נמצאים בקט, אבל הם צריכים מישהו שיגיד להם, והם הולכים אחריו בעיניים עיוורות, ברמה כל כך מטורפת וקנאית. אתה אומר, איך יכול להיות? אתה עורך דין, אתה אדם חכם, אתה אדם משכיל, אתה... איך הלכת בעינם העברות אחרי המנהיג הקאט, ומסתבר שהוא ניצל איזשהו משהו באישיות שלך, שאתה לא חזק, מקום חלש, ובאמצעות זאת הוא הפך אותך להיות משועבד לו. אגב, אני קראתי פעם, לפני המון המון שנים שהייתי בחור צעיר, ספר בשם מנוס מחופש של אריך פרום, שהוא מסביר שתהליך השיעבוד הזה, הוא לא רק בגרמניה הנאצית של איזה רגע בהיסטוריה, אלא אומר, זה קורה אז, בימים שהוא כתב את הספר, זה הייתה רוסיה. הוא אומר, זה לא שהקומוניסטים שולטים ב-200 מיליון תושבי רוסיה, בעל כורחם. זה לא ככה, אומר, הם רוצים שמישהו יגיד להם מה לעשות, זה כמו קט ענקית. כן, זה כל הזמן נראה כאילו כופים עליהם, אבל הם בעצם בוחרים. בדיוק, הם בוחרים ללכת אחרי... להיות משועבדים. בדיוק, והוא אומר, אותו דבר קורה גם באמריקה. שוב, ספר מלפני 50 שנה. אומר, אנשים בוחרים ללכת אחרי אליל תרבות, שהוא בוחר לשתות קוקה קולה, ולפלם פי שתיים על אוכל, על משקה שהוא מזיק לך, אבל זה סמן תרבות, אתה לובש את הנעליים העיקרות, שלא פי שתיים הנעליים השניות יותר טובות מהם, אבל זה כתוב עליהם נייק, או מה שכתוב עליהם, ואתה הופך להיות חלק מהעדר, ואנשים רוצים להיות בעדר. אנשים רוצים להיות בעדר, כי זה פותר אותם מהצורך לקבל החלטות, ולהגיד מה נכון ולא נכון. יש כוח גדול בעדריות, ואומר, זה לא רק בארצות הקומוניסטיות והדיקטטוריות, אלא גם בארצות הדמוקרטיות. והכוח הגואל זה הכוח שחושב מחוץ לעדר, מה שקורה מיום מחוץ לקופסה. זה מה שהוא מדבר על זה, בדיוק על זה הוא מדבר. על האחריות, וזה בעצם הנקודה. מה שעכשיו אומר, אומר פרופסור דסמט, שבעצם התהליך הזה הוא כל כך הרסני וחב, שזה מתחיל, ככה זה המספרים שהוא נוקב, 30% שהופכים להיות כמו אותה הקאט הזה שהרב מדבר, אחר כך יש איזה מעל 60% שנסחף אחריהם, לא בגלל שהוא מאמין בזה, אלא בגלל שהוא לא מדבר, אין לו כוח להילחם, ואז נותרים
5-10% שעליהם הרב דיבר בעצם, שעליהם יושב עכשיו הכל על הכתפיים. זאת אומרת, עכשיו השאלה... העתיד של העם, העם שלנו תלוי ב-5% מהעם? ב-5, בדיוק ככה, לפי התורה, הוא טוען כזה דבר. התופעה הזאת של סחף המונים קלטה בהמון מקומות, בהרבה מקומות בהיסטוריה. הסיבה שזה ידרדר לאלימות כל כך קשה בגרמניה וברוסיה, היא כי אותם 5-10% במקום להמשיך ולדבר במתינות ובהתמדה, הוא ירד למחתרת. ובגללם העסק נפל לאיפה שהוא נפל. זאת אומרת, הוא אומר, איפה שיש ה-5-10% האלה, זה בעצם כמו מה שהרב אמר עכשיו עם הקאט הזה, זה ממש מסתדר לפי מה בדיוק מה שהוא גם דיבר עליו. הוא מדבר על ממש תהליך היפנוטי. הוא אומר שיש פה המון, יש מאפיינים היפנוטיים במה שקורה, מה שמתרחש בעצם בתהליך של הסחף של ההמונים. ובעצם התפקיד של ה-5-10%, וזה חשוב, מעניין, הוא לא אומר, הוא לא התפקיד שלהם לשכנע אותם. הוא לא צריך לשכנע, אתם לא צריכים לשכנע אף אחד. אתם רק צריכים לעמוד ולהמשיך בעצם בהתמדה להגיד את האמת שאתה מאמין בו, את הנקודה הזאת, במקום שבו האנושיות מאבדת את הצלם אנוש שלה, במקרה שאנחנו רואים את זה, הפרוגרסיבית ממש מאבדת את צלם אנוש, צלם אנוש בצורה פשוטה, כן, בטח בכל מה שקשור בפירוק של כל הדברים הכי בסיסיים, על כל מה שצריך זה בעצם... אתה מדבר על הטרנסים ועל הלהט"בים וכל... על הטרנסים, בדיוק, שאתה מבין שזה עיבוד של התשתית האנושית, ואתה רואה שזה גם הופך להיות מאוד מאוד אלים. שאפשר להניש הורים, שהם לא מוכנים להודות שהבן שלהם בן 6, חושב שהוא בת והם צריכים לקרוא לו בת. לנתח אותו. ולנתח אותו. ולפות הסריס לכל החיים. כן, זה הופך להיות אלים לכל דבר, וה-5-10% האלה, אם, עכשיו, זה הדבר הכי קריטי להבין, שבעצם הכל יושב על הכתפיים שלהם, אם הם עכשיו, ה-5-10% האלה, ידברו במתינות, בהתמדה, זה לא שאותם האמונים השתכנעו, אבל זה יעזור לזה שזה לא יידרדר לתוך התהום הזה, ואז הם יחלו את האידיאולוגיה שלהם, יעבור תהליך וזה יחזור לשפיות, ככה הוא מתאר. אפשר לתת עוד תקווה, מכיוון שאני מסתכל לעם, ואני לא חושב שנשארו רק 15% שהם שפויים. נכון. יכול להיות שהמחקר של החוקר הבלגי, הוא נכון להרבה מאוד מדינות בעולם. אני חושב שדווקא בגלל שבמדינת ישראל יש כל כך הרבה אמונה, וכל כך הרבה גאולה, וכל כך הרבה טוב, וכל כך הרבה שפע, אז עם ישראל הוא... לא יודע, נראה לי יותר ב-50% ולא ב-5%. אבל לפי הסדר, זאת אומרת, המספרים שאנחנו מכירים, זה לא 5% ו-10%, אלא 50 יצאו בני סלמרת מצרים, שזה 20%. זה אומר שברור שבמצרים היה סחף גדול לאלילות של פרעו. אני פעם ראיתי, כל אחד יכול לראות את ה... תמונות של המקדשים שהיו במצרים, הפירמידות הענקיות, פסלי הענק של פרעה, שכל אחד שרואה אותם אומר, וואו, איזה גודל, וואו, איזה כמו עיראק. כן, ממש. סדאם חוסיין. בדיוק. ו-80% נסחפים אחרי האדריות, ונשארו במצרים, ו-20% היה להם את האומץ לצאת מהאדריות המצרית, ולצאת החוצה. 50 יצאו בני עשרת מצרים. אבל מה שרב אריה אומר, שכשהחומש הזה עושה את העבודה שלו, אז הוא מצליח לסחוף אחריו גם חלקים שאולי היו מתנדדים בין... בדיוק. של החומש הזה יש את רדיו גלי ישראל, ויש את ערוץ 14, ויש את עולם קטן. מאוד כבוד. שלא שותק, והוא אומר את הדברים בגלוי, ולא מפחד מאיומים. שאני, ברוך השם, זוכה להם, ואני ממש גאה שאני זוכה להם. מה, לאיומים? בטח, התנוע הרפורמית עכשיו הגיש נגדי עוד פעם בגץ. עוד אחד? כן. הם עוד לא התיישו? לא. שתי חוברות ענקיות, מלאות ציטוטים, ממה שאנחנו מדברים פה בגלי ישראל. הם עוקבים אחרי, הם מקשיבים לכל מה שאנחנו מדברים, לכל מה שאני כותב גם בעולם קטן, לכל מה שאני כותב
בכל הרשתות החברתיות, בפייסבוק, ביוטיוב, בכל מיני מקומות, כל השיעורים שנותן בישיבה, כל השיעורים שנותן בישיבת ההסדר, כל השיעורים שנותן בדרשה. את כל מה שהרב עושה. כן, הם עוקבים אחריי ומוציאים חלקים, והבג"ץ האחרון שהוגש בחודש האחרון, זה על כל הציטוטים האלה, איך העזת לומר, נכון יש חופש דיבור, אבל לא לך. אמיתי. אני יכול להראות. מטורף. הם מנסים להשתיק את הקול של החירות. סליחה שאני... הרפורמים לא מאמינים בחופש הביטוי? התנועה לזכויות האזרח, היא היותרת. התנועה לזכויות האזרח, בכותרת של הכתוב, אנחנו בעד חופש דיבור. הם עטרו על זה שמותר למחבל וליד דקה, לקבל מימון מהמדינה, בתיאטרון חיפה, כדי לדבר נגד המדינה, בעד המחבל ונגד החיילים. כי חופש הדיבור זה ערך עצום, חוץ מאשר חופש הדיבור של הרבנים. ושלי. ופרופסורים? ופרופסורים, כל מיני אנשים שכל היום מדברים רק בעד חופש וחופש וחופש הדיבור וחופש ה... אמרתם, מילא אין חופש לרב לדבר, חופש דת, אבל חופש תקשורת יש, נכון? אני, אם, לא בזכות היותי רב, לפחות בזכות היותי מגיש תוכנית רדיו, מגיע לי חופש דיבור. לא, לך לא מגיע חופש דיבור. ולכן... למי הרב אמר את זה? זה הבגץ. זה מה שאומרת התנועה לזכויות האזרח. לא, הרב הלך לבגץ? אני, יש נגדי עתירה לבגץ. הבנתי, אבל הרב לא הולך ל... אני לא הולך לשם אף פעם, אחי נולך לשם. השלחת ערוך דין לשם. אבל זה עתירה. זה עתירה. אין לך חופש דיבור. זאת אומרת שהדבר שהכי מפחיד אותם... זה דיבור. זה דיבור. וזה אומר רב אבי, שלעולם, לעולם, לעולם... הרב לא ישתוק. אתה לא תוותר על התוכנית הזאת. אמת. אמת. תמיד. כי אוי ואבוי, אנחנו לא, לא, לא רק את עצמנו עושים, אם אנחנו נוותר. אנחנו, את כל ההמונים האלה שבאמת נמצאים בממש פסיכוזה, פשוט אנחנו, יש אחריות גדולה על הכתפיים של המעט שנשארו, עם חשיבה כמו שצריך, שהיא נורמלית, שהיא חוזרת למקור הפשוט, ההיגיון, ליהדות, זה קריטי. קריטי, זה ברמה שזה, זה, זה, מה שנקרא, עכשיו אתה מבין יותר טוב את הביטוי הזה, אסור, אנחנו לא יכולים לשתוק, אנחנו לא מסוגלים לשתוק. אסור. זה מסביר את רבי עקיבא, שהיה מוכן למסור נפש, במסרקות של ברזל, הוא ידע בדיוק לאיפה זה הולך, הוא אומר, אני אמשיך לומר את האמת, גם אם אני צריך לשלם על זה מחיר יקר. כי בזכות זה שהוא אמר את האמת ולא שתק, אז עם ישראל לא נסחף אחרי הפסיכוזה הזאת של האלילות. כן. אותו דבר, אתה יודע, היה ברוסיה, תקופת סטלין, שזה היה פשוט פסיכוזה, סיפרה לי פעם אישה אחת, אני לא אשכח את זה. היינו זוג צעיר, אני ואשתי, התארחה אצלנו בחורה בשם נטשה, שסיפרה שהיא באה מריגה, והיא הייתה אצלנו כשעדיין היה שלטון הקומוניסטי ברוסיה. היא סיפרה שהיה לה שני אחים, ואימא שלה הייתה ממש חסידה נלהבת של הקומוניזם, שיביא שלום לעולם, ויביא אחווה לעולם, ויביא צדק לעולם, ויביא רק טוב לעולם. ויום אחד באים ב-12 בלילה, מהקג"ב, דופקים בדלת, אומרים לאימא, ששני האחים חשודים בפעילות חתרנית. צריכים אותם לכמה דקות. לקחו אותם לכמה דקות, ולבית משפט של הקג"ב, ודנו ואמרו טענות, חמש דקות, והגיעו למסקנה שהם אשמים וצריכים להרוג אותם, ורוצים אותם להרוג, ובבוקר אמרו לאמא שלה, שברוך השם העולם נפטר משני אנשים מזיקים. משפט צדק. היא אומרת, נשארתי אני ואמא שלי לבד בבית, ואחרי שהם הלכו, אמרתי להם, את עוד מאמינה בשקר הזה? מה היא אמרה?
היא אמרה, כשחוטבים עצים, ניתזים שבבים. אוי ובוי. זה ביטוי של סטלין. מה קוראים טעויות, אבל אנחנו עושים פה דברים גדולים, אז לפעמים קוראים טעויות קטנות. היא אומרת, אמא שלי נשארה עד סוף יומיה באמונה, שהמהפכה הקומוניסטית היא אמת לאמיתה. אבל אני כבר לא האמנתי בזה. וזוי. זוי, והגיעה לארץ ישראל. אבל בתקופה ההיא, הרבי מחבד שלח את החסידים שלו ללמד יהדות ותורה. הם היו נתפסים. במרתפים. במרתפים. היו נתפסים, נשלחים לסיביר, ושמים שם את חייהם, אבל הוא המשיך עוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, כדי לומר את כל השפיות, כי בזכות כל השפיות, בסוף קרה סטלין. וכל הקומוניזם ברוסיה. וכל הקומוניזם ברוסיה. כמעט. כן? וזה מה שאתה אומר, יוסף. שצריך להשמיע את כל השפיות, אפילו אם זה הדבר האחרון שאנחנו עושים. בסוף זה מנצח. בסוף זאת מפלצת של קרטון שהיא טיפול. אבל כדי שיתגלה שהיא מקרטון, אנחנו צריכים לדבר. עוד פעם תחזור למשפט? מה? מפלצת? אני אומר, כדי מפלצת מקרטון. היא נראית מאוד מאוד... עוד פעם, תגיד טיפול. מפלצת מקרטון, רבנו. מפלצת מקרטון. מפלצת מקרטון. שמעתם? אל תיבהלו. לגמרי. כן. זה הג'וב שלנו. ברוך השם, עשרנו. עדיין קשה לי עם הנקודה הזאת שיש אנשים חכמים שפשוט קונים את ה... את ה... בדיוק. אתה יודע, אני ממש, אולי כדאי, אני באמת ממליץ לאנשים לשמוע את השיחה הזאת ביוטיוב, אתה תראה כמה הוא מסביר את זה כל כך מדהים, איך הוא מדייק למה דווקא הם הכי פגיעים מזה. יש סיפור על החפץ חיים, שבאותם שנים, זה בדיוק 100 שנים מעכשיו, באו אליו, אמרו לו, רבנו, מה יהיה? תסתכל מה קורה ברוסיה. עלו הקומוניסטים וזה, והם אומרים, אין אלוקים וזה, וסגרו את השערים, ואף אחד לא יכול להיות לארץ ישראל, ויש שם 3 מיליון מאחינו. אז הוא צחק, אמרו לו, רבנו, מה אתה צוחק? לא, כמה זמן הם החזיקו? 70 שנה. בסוף יפלו. והוא חכם עדיף מנביא, וזה בדיוק היה 70 שנה. אבל זה מדהים, היחס. מה אתה מפחד? זה כמו רבי עקיבא, שהוא רואה את המונה של רומי וצוחק. נכון, שואלים. לא השואלים, שואלים זה עניין אחד. כתוב שהוא רואה את המונה של רומי, רואה את רומי בכל עוצמתה. בבניינה. בבניינה, וצוחק. אמרו לו, והם בוכים, מה אתה צוחק? לא, כמה זמן זה יחזיק? כמה זמן זה יחזיק? בסוף ירופליים תהיה יותר מרומא. הצחוק הזה זה מה שאתה מדבר עליו, נכון, רבי יוסף? כל השפיות שלו לא מתלהב מהפסיכוזה ההמונית, לא נבעל ממפלצת הקרטון, ממשיך לומר את האמת, בסופו של דבר הוא המנצח. כן, בעזרת השם. זה תמיד עבד לאורך כל ההיסטוריה, וזה גם יעבוד אצלנו. אמן. רבי יוסף רוסו מעיתון, אלון. מה שאתה רוצה, אתה יכול, זה בסדר גמור. כל תואר כזה כבוד הוא לנו, עולם קטן. עולם קטן. אשריך, אשריך, אשריך. תודה רבה על ההחכמה הזאת. ותודה שאתם חושבים, תודה שאתם ממשיכים הלאה, ותודה שאתם עושים אלון כל כך מדהים, שכולם נהנים לקרוא אותו, מבוגרים, צעירים. ברוך השם. אם ירושה לי, לומר לך, רבי יוסף, העולם הוא לא קטן, העולם הוא גדול. כן. אחד, שאומרים עולם קטן, הכוונה, וואי, איזה עולם קטן, הכוונה, כמה הכל מחובר, נכון? כמה הכל מחובר, בטח, כן, זה ביטוי גם, זה גם מופיע אצל, אחר כך גילינו, כן, שגם מופיע אצל רבי נחמן ברסלב וגם אצל הרב קוק. כן. אבל באמת, זה הים גדול ורחב ידיים, שם רמס ואין מספר, חיות קטנות עם גדלות, אבל העולם, היקום, הוא ענק, ענק. ענק, ענק, ענק. שעוד לא התחלנו לגלות אותו. בטח. שוקח גדול רבי יוסף. תודה לך. תודה רבה. שבת שלום, שבת טובות, ונאחל לך גמר כתיבה וחתימה טובה בעזרת השם. שנה טובה. אמן, לכן אמור. אמן, תודה רבה. לילה טוב. כבוד הרב. מה הרב אומר?
חוץ מזה שאסור לרב לשתוק. שאסור גם לך לשתוק. ואסור לכל אחד מהאנשים שבבית לשתוק. צריך תמיד לומר את האמת. אני זוכר שפעם אבא הרב אליהו היה אומר, אתה שומע ברדיו ששולמית אלוני אומרת דברי כפירה, תעמוד בבית שלך ותצעק, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. כל פעם שאתה שומע, אתה תגיד, השם הוא אלוהים, השם הוא אלוהים. שכל ילדי הבית שלך ישמעו. תגיד, השם מלך, השם מלאך, השם, אסור לשמוע את הדברים האלה. אתה יודע, מכיר את הסיפור? מה זאת אומרת, אסור לשמוע את זה? אני אסביר. סיפר, אני זוכר שלמדתי בישיבה לצעירים, אז סיפר לנו רב יוסף ברמסון, הוא היה, הוא לימד אותנו היסטוריה, מרוג יעוני היה לנו להיסטוריה, על אבא שלו נפטר השנה. נפטר? כן. אבא של אריה, כן, הייתי בכיתה. כן, כן. אז הוא סיפר, סיפור שעד יום אני זוכר אותו, הוא אומר, כשהקומוניסטים, כשהנאצים עלו לשלטון בגרמניה, אז היה איזה חוקר צרפתי שאמר, אני חייב, חייב להבין מה קורה שם. חייב להבין מה קורה שם. נסע לגרמניה, ו... מצטרף לאיזשהו עצרת המונים שהיטלר נועם בה. והוא שומע אותו מדבר, והמונים על כל כמה משפטים, ככה נוהמים נעמת הסכמה כזאת, עולה כזה הד מההמונים. וככה האקסטזה בהמונים עולה, ובסוף כולם מרימים את היד ושואגים אל היטלר. ואז אותו בדיוק באותו חקר צרפתי פתאום שם לב שגם היד שלו עולה יחד עם כולם. וגם הוא צועק את אותו דבר. וואו. הוא כותב את המאמר הזה ואומר, אתה לא מבין מה זה פסיכוזת המונים. יש סיפור. אתה רואה את זה להבדיל, במשחקי כדורגל, משחקי כדורסל, שיש לך 60, 70, 80 אלף איש. שבאים לצפות, אתה יודע, כמה חבר'ה שבועטים בחתיכת גומי, כן? תשמע על סיפור יותר היסטרי מהסיפור הזה. כותב אותו פרופסור קציר בספרו בקור המהפכה המדעית. הייתה פעם חוקרת בריטית, שהלכה לחקור את השבטים הפרימיטיביים הנידחים באפריקה. אוקיי. ורצתה, ובאה אליהם כדי ללמוד את העבודת אלילים שלהם. כן. וסיעה היה בליל ירח, שכל השבט נאסף עם טופי טמטם, והם מריעים לירח המאיר, ושוטים ורוקדים וזה, והם הסכימו שהיא תבוא איתם, והיא באה איתם, ובתוך האקסטזה הזאת, בחצות לילה, כולם רואים את אלוהים. היא כותבת, גם אני ראיתי אותו. איפה? שם. היא כותבת את ה... היא מתארת את האירוע שעבר עליה. כן. להבין מה זה פסיכוזת המונים. זה מטורף. מטורף. זה אנשים לא מבינים את הכוח העצום, ולכן, אם מישהו מראה לכם הפגנות... מתל אביב, עם 120 אלף איש, כשכל אחד יכול לספור שאין שם 5,000. אל תיבהלו. ושאומרים שיש הפגנה בירושלים 600 אלף? אני אומר, אל תיבהלו. משתמשים בטופים. סיפר לי מישהו שאת כל הטופים במדינה הם קנו. כי זה אותו אקסטזה, אותה פסיכוזה. אותו כוח שצריך לטמטם את הראש בקצב, בום, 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 בום. שים לב, אין הפגנות בלי טופים. זה הדרך. הדרך. זה מדורות. ליצור רעש. ממש כמו טופי הטמטם אצל האפריקנים מסביב המדורה. אותו כוח שחוסם את השכל ופסיכוזת המונים, גם אנשים חכמים מאוד, נסחפים אחרי כל ההמון הזה. זה פסיכוזת המונים. לכן, אל תראה את ההפגנות האלה, כי גם אתה עלול להיסחף.
אם כל העמון ככה חושב, אז אולי זה נכון. אז מה הרוב אומר, שאשור להסתכל על זה, ושולחים סרטון שזה לא להסתכל? ברור, ברור. זה לא... לא איסור תורה. מי שאומר, לשמור על השפיות שלו, אל תקשיב למה שהם קוראים מדורת השבט. הערוצים ש... מספרים לך כל מיני סיפורי מעשיות שלא היו ולא נבראו. יש 200,000 מפגינים. אני ראיתי תמונה שסיפרו על עשרות אלפים, במקרה הייתי שם. היה לי שיעור בתל אביב, וסיפרו על עשרות אלפים, ואי אפשר לנסוע ברחובות, וזה וזה. ואני נסעתי בתל אביב באותו יום. אמיתי, אמיתי, אמיתי. ואני רואה רחובות חסומים. ריקים מאדם. אתה שומע, רבי? ריקים מאדם. ריקים מאדם. טוב, כי אף אחד לא רוצה להתקרב לאזור, זה יהיה חסום. המשטרה חוסמת אותם. אין שם נפש חיה. הנה, הוא שבוע שעבר, שחסמו את רחוב עזה על שישה מפגינים. שישה מפגינים? חסמו רחוב מרכזי בירושלים. משטרה חוסמת, שישה אנשים. ומי שנסה להזיז אותם, הוא העלים. זה לא יאומן. מי שצריך להגיע הביתה, לילדים שלו הוא העלים. אבל בערוץ 12 ו-13 או ערוץ 11, לא תראה שישה אנשים. יגידו לך, אלפים חסמו את הבית של הדיקטטור. ההמונים. ההמונים חסמו את הבית של הדיקטטור. המארגנים אוסרים שיהיו שם. סיפרה לי אישה שנאמנת עליי כמאה עדים. שאומרת שבהפגנות בחיפה, בכיכר חורב, יש שם 30 איש, אבל מדווחים על 30,000 איש. 30 איש. זה קשה להאמין הרב. קשה לך להאמין? אני ראיתי, אתה ראית, אתה מעצמך מספר. מה? שבחוב, אז זה שישה אנשים. לא, זה ראיתי את הסרטון. ואני ראיתי סרטון איך חוסמים את כביש אחד עם 10 אנשים. 10 אנשים, כביש המרכזי במדינה. הוא בנה רשנים בחשיב אותו במדינה. 10 אנשים חוסמים אותו. אני ראיתי במו עיניי בתל אביב. ראיתי, לא? ראיתי במו עיניי. כביש ענק, כביש מרכזי. לא מכיר את כל שמות הרחובות שם. יד עזריאלי. חסום לגמרי. אין אחד. אחד לא היה. אחד. ואמרו, הפגנות, הפגנות, אפשר לנסוע. הייתי. סיפורי מעשיות. זה הכל פסיכוזת המונים, ויש מי שמלבט את הפסיכוזת המונים. ומספר לך כאילו, כמה אנשים היו בבני ברק, בהפגנה הגדולה של המיליון? כמה היו שם? לא היו שם 1,000. 1,000 נשים, אבל כמה רחובות חסמו? מה, הוא באותו יום חמישי? כן. כן. מדהים. כמה דיברו על זה? כמה מילים שפרו על זה? כמה משטרה? כמה... כלום. אולי הם ספרו גם את ההכנסות ספר תורה שעשו שם. הם רוצים ליצור תחושה כאילו כל ההמון שם, ואז שמישהו יגיד, אם כל ההמון שם, אז אולי הם צודקים, אז אני אצטרף אליהם. ואנחנו פה נועדנו, גם אני וגם אתה, וגם רוסו וגם אחרים, לבוא להגיד, אל תרוץ אחרי העגל. תפעיל מחשבה חופשית. תפעיל שכל ישר. תתבונן במציאות העובדתית. כי כשאדם נסחף אחרי כל ההמון, הוא עלול להגיע למחוזות מטורפים. תראה, זה מה שהוא הזכיר, תראה מה קרה בגרמניה. איך העם שנחשב, העם השני בחוכמתו בעולם אחרי עם ישראל. הגרמנים, זה העם השני בחוכמתם בעולם. לא היפנים? לא, גרמנים. לפי מבחנים של פרסי נובל, תסתכל בספר הנבואה, המעודכן. נכון. הם העם השני בחוכמתו בעולם. במספר פרסי נובל. והם הם הגיעו. פעמיים, בהיסטוריה שאנחנו בחדשה, רואים איך הם באקסטאזה מטורפת. כל העם נסחף אחרי, איפה השכל הישר? כן. תראה את רוסיה. רוסיה היא מדינה חכמה. ותראה מה קורה. פוטין מוריד את המטוס. את המטוס. כל אחד ידע שזה, כל אחד יודע מי עשה את זה. ואף אחד לא אומר כלום. ברור. אבל למה שיגידו?
זה פסיכוזת המונים. אתה יודע שהיה בצפת פרעות, בתרפת, אז הבריטים תפסו אחד מהפורעים, שהיה לו, היה סנדלר ברחוב ירושלים, ברחוב היהודים. הוא הכיר את כל הילדים של היהודים בשמותיהם, ידע מתי הם צריכים נעליים, קונה להם, הוא תופר להם את הנעליים, והוא מוכר את זה לאימהות היהודיות, וכשהיה הפרעות, הוא היה ראשון הפורעים. תפסו אותו הבריטים, הביא אותו למשפט. אמרו לה, אתה? אתה שהכרת את כל היהודים, היית הכי סחבק איתם. איך עשית את זה? בואו. נכנסה בג'ננה. נכנסה בג'ננה. כן. לא, זה פסיכוזה. זה מעל השכל. היה פרופסור בגרמניה, הנאצית, ב-1930. נו. הוא אומר, אם אני הולך לפי השכל שלי, אז פרופסור כהן, שעובד איתי באוניברסיטה, הוא בדיוק כמוני. אבל אם אני מקשיב לדם שלי, אז צריך להשמיד את פרופסור כהן. אוי, רב. זה פסיכוזת המונים. מצד שני... סליחה שאנחנו עושים את ההשוואה לגרמניה הנאצית. כן. אין שום קשר בין האחים שלנו לבין גרמניה הנאצית, אבל זו תופעה עולמית שקרתה גם בעם ישראל. תופעות עולמיות. תופעות עולמיות. הם לא כולם קשרות. ממש לא. אבל זה אותו סיסטמטי. אותו מנגנון. אותו מנגנון, וצריך להיזהר מסחף כזה. צריך תמיד להיות מפוקח. כשאתה מפוקח, כל סביבתך... אני חושב שצריך, תוך כדי הפיקוח הזה, ותוך כדי ההסתכלות הזאת, לזכור שכולנו אחים. פשוט לזכור שכולנו אחים רב. ברור, ברור, ברור. שגם שיש לי אח ו... אח אהוב, לא סתם אח. גם שיש לי אח אהוב, שהוא קצת חושב אחרת ממני, ועושה דברים אחרת, ומתנהג אחרת, הוא אח. הוא אח. ומרוב שאנחנו אוהבים, אנחנו רוצים להיות תפתח את העיניים, ותראה את האמת. לכן אני לא מוכן לקבל את זה, שיש תהליכים שקורים בעולם, וישפיעו פה. ודאי. כי היחס של יהודי ליהודי, הוא לא כמו כל שאר אומות העולם. נכון. וצריך לדעת ש... אפשר להיסחף לפסיכוזה. גם אנשים חכמים מאוד. מפעילים עליהם מניפולציות, שקרים. אני יכול לספר לך הרבה שיחות שהיו לי עם אנשים אחרים. אמרתי להם, אמרו לי, בן גביר הוא משוגע, ורגב היא משוגעת, ואמסלם הוא משוגע, וסמוטריץ' הוא משוגע, וזה. אמרתי להם, נו, ומה אתם חושבים שנכון? מה זה בטוח? שאומר, זה אמרו ברדיו, זה בטח נכון, איך אפשר לתת את המדינה בידי אנשים משוגעים? אמרתם, כל פעם ששמעתם על מישהו שהוא משוגע, זה באמת נכון? ואז אתה יודע, קורה משהו מוזר. הם מסתכלים עליי, אמרו לי, אתה יודע מה? גם עליך חשבנו שאתה משוגע. אנחנו מדברים איתך, ברואים שאתה הפוך ממה שחשבנו. אבל אתה בסדר. כמו שסיפרו לכם עליי סיפורים. סיפרו לכם גם על המתנחלים. סיפרו לכם על המתנחלים, שאין אנשים... זה בחורי ישיבה. בדיוק. אתה יודע פעם שמעתי את מייק שייבון, אחד הסופרים האמריקאים הכי מפורסמים, שאומר בכנס של היברו יוניון קולג' של התנועה הרפורמית, כנס סיום... קורס רבנים ורבניות, רבים ורבות. אבל אני אדעו לכם, תמצית הרוע העולמי נמצא בהתנחלויות. ששם ירחם. כן. וכולם מוחאים לו כפיים. עכשיו, אני ואתה מכירים שבהתנחלויות נמצא תמצית הטוב העולמי. המקום שבו יש הכי הרבה תרומות כליה בעולם. יצר. לא. בית חגי. באמת? כן. הם עקפו את יצר? כן. בוא נאמר, הם בתחרות, בסדר? רב היה שם שבוע שבר. נכון. לבת. כן. הם בתחרות. ממקום ראשון. לא משנה, זאת אומרת, זה תמצית הטוב העולמי.
ובא בן אדם, פרופסור, בלוס אנג'לס, מרצה לפני מאות רבנים. משתום בחיים שלו לא היה בית חגי. בטח. וזה לא משנה אם היה או לא היה, הוא מספר להם שאתם... והם מאמינים לו. למה לא? הוא פרופסור. בטח, והוא חי, והוא חי עכשיו, והם מלמדים את זה לכל הקהל. את השקר הזה מלמדים לכולם. ותפקידנו לומר את האמת. אמת, גם אם תשלח אמת ארץ... אמת מארץ תצמח. אמת מארץ תצמח. אתה אומר את האמת, בסוף, סוף הכבוד לבוא. תודה רבה לכבוד הרב. אנחנו מסיימים את האקטואליה יהודית לשבוע הזה. נזכיר לכל מאזינים שלנו, שבעזרת השם כל יום שישי, אנחנו ברדיו גלי ישראל, בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו, רב שמואל אליהו רב הרשל"י צפת. עד אז, תודה ענקית למורנו ורבנו רב שמואל אליהו, תודה למיכאל אנקרמן, תודה לרדיו גלי ישראל, כאן אנחנו מסיים אתכם את השידור, לא לפני שנאחל לכם, לילה טוב ובשורות טובות.